אלה תודות נוח, נוח איש צדיק, תמים היה בדורותיו, את האלוהים התהלך נוח, ויולד נוח שלושה בנים, את שם, את חם ואת יפת, ותשחה את הארץ לפני האלוהים, ותמלא הארץ חמס, ויער אלוהים את הארץ, והנה נשחתה, כי השחין כל בשר את דרכו על הארץ, ויאמר אלוהים לנוח, קץ כל בשר בא לפניי, כי מלאה הארץ חמס מפניהם, והנני משחיתם את הארץ, עשה לך תיבת עצי גופר, כינים תעשה את התיבה, וחפרת אותה מבית ומחוץ בכופר, וזה אשר תעשה אותה שלוש מאות אמה. אורך התיבה 50 אמה רחבה, ו30 אמה קומתה, צוהר תעשה לתיבה, ולמה תחלנה מלמעלה, ופתח התיבה בצדה תשים תחתים, שניים ושלישים תעשיה, ואני הנני מביא את המבול מים על הארץ, לשחט כל בשר אשר בו רוח חיים מתחת השמיים, כל אשר בארץ יגווע, והקים אותי את בריתי איתך, ובאת אל התיבה אתה ובניך ואשתך ונשי בניך איתך, ומכל החי, מכל בשר שיניים, מכל תביא אל התיבה להחיות איתך, זכר ונקבה יהיו מהאוב למיניהו, ומן הבהמה למינה מכל רמס האדמה למיניהו, שיניים מכל יבואו אליך להחיות, ואתה קח לך מכל מאכל אשר יאכל, ואספת אליך והיה לך ולהם לאכלה, ויסנוע ככל אשר ציווה אותו אלוהים, כן עשה.